לעבוד בטבע זה כל יום זה סרט חדש. זה נראה שגרה, אבל זה לא. השקעה ודישון בעיניי זה מהווה 80% אם לא יותר מכל הסיפור של ההצלחה. הפתרון שאנחנו נותנים לחקלאי הוא פתרון שצריך להיות מאוד כלכלי. המטרה שלנו בתוכנית השקעה היא חיסכון במים, חיסכון בדשן וכמובן חיסכון בכוח אדם. פעם היינו פותחים ברזים ביד, באים בבוקר, עושים סיור ובסוף היום היינו באים לסגור. היום הכל יותר יעיל, יותר מהר, אתה בשליטה. פעם לעשות את העבודה שלי היו 3 אנשים, היום אני בגדול, אני לבד. זה לא משנה אם זה בבוקר לפני שאני הולך לעבוד או בערב לפני שאני הולך לישון, אני יכול לראות מה המצב בשטח. בשטח הזה יש טופוגרפיה משתנה, יש אורכי שלוחות משתנים, האיכות מים מאוד קשה. איפה שיש מי קולחין, הסינון הוא הפרונט של כל המערכת. ברוב האבוקדו עובדים עם טבעות, יש גם סינון אוטומטי וגם סינון חצי אוטומטי. באזור הזה אנחנו הולכים על הטפטפת הכי טובה שלנו במטרה להקטין את הסיכונים כמה שאפשר, ואנחנו בוחרים את היונירם של הטפטפת עם שטח סינון הכי גדול ומעברי מים יותר גדולים. היונירם היא טפטפת מבוסתת. ויסות של הטפטפת מאפשר לנו חלוקה אחידה של המים והדשן לאורך כל השטח. בגבעת חיים יש לנו שטחים משנת 75, ועד לפני שנתיים היה לי שלוחות מ-75. אולי אנשים אחרים מסתכלים על זה ואומרים, רואים ברזלים, אבל אני יודע מה המערכת הזה אמרו לעשות. הוא אמרו לשקוט את כל הפרדס. אם הוא היה מפסיק לעבוד, אני יודע שכל הפרדס מושבת. פשוט מרגש אותי לראות שהמערכת הזה הפך להיות, זאת אומרת, מודל 2019.